הערב אחרי המהדורה המרכזית מתחילה כאן על המסך הזה של קשת העונה החדשה של הכוכב הבא, סיבה טובה מאוד, לשוחח עם השופטת החדשה בהרכב השופטים, נינת טייב. שלום עודד. מה שלומך, נינת היקרה? אני בסדר, ברוך השם. בסדר גמור. אני מוכרח לומר לך שהדבר שהכי מצא חן בעיניי בתחקיר שקיבלתי לפני הרעיון הזה, הוא שאת הולכת ומתעגלת פעם נוספת. אוקיי, כן, נכון. אני כבר אפשר להגיד עגלגלה מאוד. וזה נחמד, זה מאוד מאוד נחמד. כן, כן, כן. תודה לאל. יופי, יופי. ושיהיה בהצלחה רבה מאוד. תודה רבה. עכשיו, בואי ננסה לחזור לפי דעתי 18 שנים לאחור, אל הבמה שם בניצנים. זה עוד חוזר לך מדי פעם? כן. זה עוד מבזיק ומאיר אותך? לי באופן אישי כבר לא, אבל אני מבינה שלכל השאר כן. כן, זה נורא מעניין, כי אני באמת הגעתי לפה, אני חושבת שבדיוק בזמן המתאים מבחינתי לסגור מעגל שנפתח לפני 18 שנה, גם לסגור מעגל, גם להשלים עם, אני קוראת לזה להשלים עם כאבים שכבר כאבתי, כמו שאמר שייקספיר. כי אתה יודע, המקום הזה הביא איתו המון המון שמחה, אבל גם המון המון, המון, המון כאב. וכן, ובאתי לפה באמת במטרה לבוא לאיזושהי סגירה שהיא תהיה נאותה לכל הצדדים. את השמחה אני לגמרי מבין. כן. את הכאב. אנחנו צריכים יותר מכמה דקות לדבר, עודד. זה ייקח הרבה זמן. אני אנסה דווקא כן לחפור בפיצון הזה, ולהזכיר שלמקום השני, אז הגיע כבוד השופטת דהיום, שירי מימון. היום אתם תשבו יחד, זו ליד זו, על כס השיפוט. נכון. כן, אני חושבת שעניין המקומות, לפחות, אתה יודע, לפחות מהמקום שלי, זה פחות עניין של כאבים או לא, זה גם, אני גם אומרת את זה הרבה בתוכנית למתמודדים שמגיעים, שהתוכנית הזו היא באמת סוג של קרש קפיצה מאוד מאוד גדול, שאם אתה לא יודע איך לנחות חזרה על הרגליים, או בוא נגיד לעבוד על השרירים של הרגליים ממש ממש טוב, אז זו מכה מאוד מאוד גדולה, זו התרסקות. כי בעצם הקריירה מתחילה הרבה הרבה אחרי. יש פה איזשהו רגע שהוא מאוד מאוד מזוקק, והוא באמת, יש פה המון המון קסם וטום, אבל בסופו של דבר אתה נשאר, מי שהולך לזכות, גם אלה שלא זוכים, נשארים עם המטען הזה, שאתה בעצם מגלה שאם זה לא משהו שאתה רוצה בכל מעודך, אז עדיף שלא תיכנס לעולם הזה. ואני כל הזמן חוזרת ואומרת את זה למתמודדים. זו הבנה שהיא צריכה להיות מההתחלה. תכף נדבר על המתמודדים. אני בכל זאת רוצה לחזור למערכת היחסים עם שירי, שאיך לומר, ידעו עליות ומורדות, אבל אני מבין שאם אתן יושבות עכשיו יחד, זה יסתדר לגמרי. כן, אנחנו מסתדרות נפלא. עליות ומורדות זה באמת, זה היה, אני חושבת שזו הייתה פרשנות, גם של קהל, גם של תקשורת, בינינו אף פעם לא היה איזה ריב או משהו כזה. מן הסתם, כאילו, מקום ראשון ושני, אתה יודע, זה כן עושה משהו, אבל ביחסים בינינו, אנחנו תמיד היינו ביחסים מאוד טובים. זה טוב מאוד לשמוע. אז בואי נדבר עם ככה למתמודדים. מה לדעתך קרה מאז 18 שנים לרמה, לאיכות, ליכולות של המתמודדים? וואו, קודם כל, אתה יודע, זה ממש דורות חדשים שגדלים לתוך המקום הזה, וגם לפני 18 שנה, בוא נגיד שהקדמה הייתה פחות מקודמת. גם אנחנו הגענו לתוכנית הראשונה באמת בחוסר ידע וחוסר הבנה. אני חושבת שכולנו, כל הנוגעים בדבר, גם המתמודדים וגם מי שעבד ועמל רבות על התוכנית, הגיע באמת ממקום מאוד מאוד תמים לנסות וליצור משהו בוא נגיד שאני באתי לתחרות הזאת כדי לשיר, זאת אומרת זה היה החלום שלי מאז שהייתי ילדה קטנה.
וגם פה אני שמה לב שיש איזה מין חזרה בעונה הזו, אני מדברת ספציפית על העונה הזו, יש איזה מין חזרה לתום, למקום של... הרבה פעמים יוצא לי לשאול זמרות נפלאות שיש פה העונה, אם הן יושבות בבית, לא יושבות, אם הן לוקחות, אתה יודע, מיקרופון דמה בבית ומתאמנות מול המראה, ולהפתעתי ושמחתי הרבה זה קורה. זאת אומרת שזה לא רק מה שהתוכנית מביאה, שזה באמת התהילה והפרסום, ושזה משהו שאני הייתי מציעה פחות לשים עליו דגש, אלא יותר באמת על אם זה חלום שהוא בתוך תוכחה, בתוך הלב, אז ללכת לגמרי ולעשות הכל כדי להגשים אותו. והתהילה והפרסום וכל מה שמגיע זה תוצר נלווה של בעצם הגשמת החלום שלך, שאתה צריך לעבוד מאוד מאוד קשה בשביל זה, מאוד. נינת, קודם כל שיהיה בהצלחה בכל העניינים, ובעיקר בתוכנית הזאת, ושנשמע בשורות טובות, תודה רבה לך. אמן ואמן, תודה רבה לך.